פסל בת הים של ורשה הוא אחד הסמלים המוכרים והאהובים ביותר של העיר ורשה. הוא משמש גם כסמל העיר הרשמי כבר מהמאה ה-14, והיא קשורה לאגדה מקומית מרתקת. על פי האגדה, שתי בנות ים יצאו מהים הבלטי. אחת התיישבה בדנמרק, שם היא הפכה לאגדה הקשורה לקופנהגן. והשנייה המשיכה במורד הנהר ויסלה והגיעה לאזור שבו נמצאת היום ורשה. היא כה אהבה את המקום שהחליטה להישאר בו. הדייגים המקומיים הבחינו שמשהו מערבל את המים וגורם לדגים להיעלם מרשתותיהם. בהתחלה הם כעסו על אובדן הדגה, אך כשהבחינו שזאת בת ים יפהפייה, ששרה להם שירים נעימים, הם התאהבו בה. אולם זוכר רודף בצע לחד אותה ורצה למכור אותה ולהרוויח כסף. כאשר נודע הדבר לדייגים, הם שחררו אותה, ומאז בת הים נשבעה להגן על העיר. זו הסיבה בפסל בת הים מוצגת עם חרב ומגן.